ישבנו שם באולם כאשר דן שכטמן קיבל את פרס נובל בכימיה מידיו של המלך קרל גוסטב. ואני חייב לומר שבאותם רגעים ממש צבטתי את עצמי, כי הרגשתי בתוך חלום. שבחים, מחמאות והרבה הרבה הערכה והוקרת תודה הם שקידמו הבוקר את פניו של זוכה פרס נובל בכימיה, הפרופסור דן שכטמן, בישיבה חגיגית שהתקיימה לכבודו בכנסת. זו הייתה ישיבה משותפת לוועדות החינוך והמדע. בראש ובראשונה עמד יושב ראש הכנסת על טיבו של המדען שיצא כנגד הנחות מדעיות רווחות ומבוססות בנחישות ובאומץ לב. בתחילה, כאשר הוא עמד על תגליתו, הוא עצמו היה שקוע בתפיסת העולם הקיימת. אט אט הוא הרשה לעצמו לחרוג מגבולותיה של המוסכמה המדעית ולהציע אלטרנטיבה שמהווה היום בסיס לתחום מדעי בפני עצמו. אבל מי ששבר את האופוריה היה דווקא פרופסור שכטמן בכבודו ובעצמו. שכטמן שב וחזר על הביקורת שהשמיע בימים האחרונים כנגד החינוך הלא ממלכתי, הפעם ביתר חריפות. האם כשקופטים ילד ומקים אותו זו התעללות, וכשמונעים ממנו השכלה בסיסית שתהפוך אותו למקבץ נדבות זו לא התעללות? בספר שלי זו התעללות וזו התעללות, ועל הוועדה הזאת לדאוג לכך שלא יתעללו בילדים, ושכל ילד בישראל, כל ילד בישראל, יזכה לחינוך בסיסי שיאפשר לו למלא את הפוטנציאל הטמון בו. את המסר הזה כבר השמיע שכטמן רק אתמול במפגש הפתיחה של פורום החדשנות הבינתחומי במרכז הבינתחומי בהרצליה. אבל היום בדיון הוא המשיך ולקח את הביקורת כמה צעדים קדימה. דמוקרטיה, כפי שאני מבין אותה, קשורה בשוויון זכויות לכל, אבל אולי גם בשוויון חובות לכל. מטבע הדברים ניתנה בדיון במה נכבדת למצבה של ההשכלה הגבוהה בישראל ולמערכת החינוך. ראשי האוניברסיטאות דווקא דיברו על שיפור, אבל הדגישו כי עדיין יש עוד עבודה. מערכת ההשכלה הגבוהה שבאמת בשנים האחרונות, שנתיים שלוש האחרונות, מתחילה או ממשיכה לפרוח, גם בקבלת משאבים רבים יותר, עדיין לא מספיק. לוחש לי פרץ שאני אדגיש את הנושא, אבל אני חושב שאנחנו בדרך הנכונה. אנחנו עברנו מעשור שהיה עשור קשה ביותר להשכלה גבוהה ולמחקר למקום אחר. ברור לי שהמאמץ שנדרש הוא מאמץ ארוך טווח ושהתחלנו רק לצעוד, אבל היום יש לנו תוכנית רב שנתית, יש לנו מתווה תקציבי עולה, אחרי שהיה לנו הרבה שנים מתווה תקציבי יורד, וזה השפיע על היכולת של האוניברסיטה לגייס חוקרים. שכטמן, מי שזכה בזכות תגליתו על הקוואזי כבישים, עדיין זוכר את המרצה שאמר לו כי הוא חרפה וכי עליו לעזוב את התחום. היום חתן פרס נובל המצטרף לכ-250 יהודים שזכו בפרס בעבר, מתוכם עשרות ישראלים, מודע היטב לישראליותו ורואה עצמו כציוני מובהק. לכן כנראה הוא מרגיש היום שיש לו מה לומר גם מחוץ לכותלי המעבדה. הוא שואל אותי איך היית כשהיית קטן, אז הוא מסביר דברים יפים.